תנ"ך, אבל צנעא ורנעא. תלמוד, ואין אף אישה שרוצה ללכת וללמוד בכל זאת, איך התייחסו אליה? כל עוד היא בגדר של מתנהגת בצניעות ומתנהגת בצורה רגילה, התייחסו אליה בכבוד. אבל לא כאן, אם היא יש לימודים אקדמיים, במכללת הרצוג, אני למדתי שם, יש שמה רבנית שמלמדת, הם חוג של רבניות. אנחנו, תסתכלו נא, תראו את פונוביץ' עם כל הבחורים שיצאו עכשיו מהלימודים, הולכים כנראה להתפלל למעריב. כרגע יש בסביבות 1,300 תלמידים, גם במבנה הזה וגם במבנה שמאחורינו. שני גדודים, אבל שניהם שייכים לצבא השם, בדיוק. גם צה"ל לצבא השם. אני לא אמרתי שלא, חלילה. מסכימה איתך עם כל מילה. אבל אנחנו עכשיו בבני ברק. מסכימה עם כל מילה. יום רביעי, כ' באלול תשכ"ט, אוגוסט 1969. הרב מפונוביש, הרב יוסף שלמה כהנמן, מרן הרב יוסף שלמה כהנמן נפטר והגיע למנוחות. בהספדים, אתם שומעים לי טוב? סליחה. בהספדים שלו, בהספדים שנאמרו עליו, שוב הרבי מגור, אותו הבן שלו, אותו אמרי אמת, אמר לבנו רב אברום, שהיה הבן היחיד שלו, אמר לו: לא אתה בן יחיד שלו, הרבה בנים יחידים היו לו, כולנו יתומים היינו ואין אב. ועל קברו, על מצבתו כתוב ככה במילים האלה: מרן הרב מפונוביש, מקום מנוחתו של גאון ישראל, קברניט יהדות ליטא, ומקים עולה של תורה בארצנו הקדושה, אבינו מורנו ורבנו, הרב יוסף שלמה הכהן כהנמן. מי הוא אותו הרב כהנמן שכל כך הרבה משבחים אותו? אז הרב כהנמן, שנודע בכינויו הרב מפונוביש, נולד ב-1886 בליטא. הוא נולד בעיר ששמה קול, קראו לו יוישה קול, יוישה זה יוסף, קול, יוישה קולר קראו לו. הוא, כן, מצחיק. הוא נולד בליטא והוא היה איש עם המון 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 מרץ. ועוד פונוביץ' עצמה, הוא הקים, תחשבו, איש צעיר בן 30, הקים ישיבה בפונוביץ' בליטא, לא מדברת על פונוביץ' כאן בבני ברק, הקים שם ישיבה גדולה לבחורים מבוגרים, הקים ישיבה קטנה לילדים, לנערים, הקים בית ספר לתלמוד תורה ואפילו בית ספר לבנות, גימנסיה או כל הזה. אני מקריאה לכם מהמילים שהוא כותב על עצמו. כך הוא מעיד על עצמו, הוא כתב את זה, הוא אמר את זה בחנוכת הבית ב-1953, חנוכת הישיבה. לפני כ-13 שנה היה דבר, נפרדתי מעיר נחלתי פה בליטא, מרבני הישיבה ומאלף ילדיי האהובים שלמדו בישיבה הגדולה והקטנה בתלמידי תורה בבתי הספר ובגימנסיות של הבנות. נדדתי מקהילתי כדי להכין להם מפלט. הויה כי כך היה לנו. אלף הילדים נהרגו בתאי הגזים בין שאר מיליוני אחינו. אמרתי, אך שיהיה בחייה שלחני השם. לא גלי עד אמרתי להציב לזכר ילדיי. לא עצים חפצתי למטוע לשמם, אלא מצבי חיה ומצפצפת כל תורה נעים ואדיר. הרב מפונוביש, ב-1940, שהיה לו כבר את כל, שהעיירה בפונוביש של איטה. אוקיי, אתם שומעים אותי? אבל זה מפריע לכם? העיירה בפונוביש, הוא הקים שם את כל הישיבות, היו לו 1,000 תלמידים. ב-1940 ליטא כבר הרגישה את מלחמת העולם השנייה טוב טוב, אבל הנאצים עוד לא נכנסו לליטא. והוא רצה באותו זמן, הוא רצה לנסוע לארצות הברית כדי להשיג אשרות יציאה לכל 1,000 תלמידיו ולמשפחתו, לאשתו ושלושת ילדיו. אבל כשהוא הגיע לטריאס שבאיטליה, הוא הבין שאין לו בשביל מה לנסוע כי הוא לא יקבל אשרות כניסה לשום מקום, אשרות יציאה לשום מקום, ואז הוא החליט שהוא עולה לארץ ישראל. למה לארץ ישראל? כי בארץ ישראל אימא שלו הייתה, אימא שלו הגיע, אחיו הגיע, וגם הבן שלו, רב אברום, הגיע לפה כנער. הוא מתקשר לאשתו, באביב 1940, הוא מתקשר לאשתו והוא אומר לה: אני לא חוזר בחזרה לפונוביץ', אני ממשיך לתל אביב. וכשהוא דיבר איתה, הוא לא ידע, זו האחרונה שלה איתו.
שלו איתה. אנחנו שהם הוא הגיע לכאן לארץ ישראל, בבית אביב אצל אחי, ולאט להגיעו שמו שמה קורה בליטה, עם כפזק בסיוון 1041, בין הנאצים נכנסו לליטה, ודבר ראשון מה שהם עשו, קלה בכל היו לא היו רוצים, היו שם גם בונדיסטים, היו שם גם כן ציונים, היו שם אנשים סתם לא כל הרבה יותר ערבים, רק תלמוד תורה. לא מהבודיסטים אלא של הבונד, בונדיסטים, סליחה. לא בונדיסטים, בונד, כן, קראתי ציונים משכילים. לא, לא, זה לא ציוני בכלל. הבונד אומר שאתה צריך להתערות במקום שאתה... אוקיי, אבל הם היו משכילים? כן, משכילים. טוב, כל מיני הזכרתי לסביבה. והם פשוט הרגו את כל 15,000 אנשים של פונוביש ולא נשאר ממנה כלום. זה היה, הם נכנסו בכבזיין סיוון 1941. וטוב, מיד הם עשו את הכל, מיד הם גמרו את כל הקהילה, הכריבו את כל הקהילה, אבל פה בארץ לא שמעו את הכל, אלא לאט לאט הגיעו השמועות, והרבי פונוביש מסתובב פה, ופה שומע שמוע כזאת, ופה שומע שמוע כזאת, וכמעט יוצא מדעתו, והוא מספר שהשער שלו היה כל כך גדול, היה אכפת לו ממשפחתו, היה אכפת לו מתלמידיו, ויותר היה אכפת לו מלימוד התורה שנחרט, שנגמר בפונוביש. ואז הוא החליט דבר כזה, ככל שלימוד התורה וככל שהקהילות שמה נחרבו, אני פה אקים, פה בבני ברק, אני אקים את הישיבות ואני אעשה כל מה שהלך שם, אני אעשה פה יותר. כלומר, אני אעשה כמו סוג של קופי פסט מליטה לכאן לבני ברק. לפני, אנחנו נחזור שנייה אחת בהיסטוריה שלנו אחורה, לפני 2,000 שנה, כשנחרב בית המקדש השני, הגיע המנהיג, רבן יוחנן בן זכאי, הגיע לאספסיאנוס ואומר לו, תן לי את יבנה וחכמיה. למה דווקא את יבנה וחכמיה? אני רוצה קומץ של אנשים שימשיכו ללמוד תורה, שהם ישמרו על הגחלת, שלימוד התורה ימשיך, ומהם, מאותו קומץ של יבנה, ימשיך על לימוד התורה. אותו דבר כאן בפונוביש. אז אולי נלך שם יותר, יאללה, הוא קצת מפריע לי מאוד. נמשיך על ה... כן, תלכי שם. כן, יותר, כן. תראו נעים חמתך. מותי, יש לי 12. כן, כן, חוצה. אז לא צריכה לצעוק. אתה רוצה לשמוע את הסביבות פה? יאללה, חוצה. ואז החליט הרב כהנמן שהוא גם כן לוקח את שארית הפלטה, מה שיכול להיות, הוא הולך לבנות פה ישיבה שהיא תחזיר מחזרה את גחלת לימוד התורה, כמו שהיה פעם, כמו שההיסטוריה שלנו חוזרת, כמו שהיה לפני 2,000 שנה. והוא מספר על עצמו כך, הוא אומר שהוא היה מאוד, מאוד עצוב, היה לו, הוא היה הסתובב עם צער והוא חושב שהוא לא תשתגע מרוב צער וכאב על אובדן משפחתו ואובדן תלמידיו, ואז הוא אומר, ואז הוא החליט ככה, הוא מספר, אני יודע שאנשים שמשתגעים מרוב צער לוקחים אבנים, זורקים, משתוללים, צועקים, הוא אומר, גם אני לוקח אבנים, אבל אני לא אזרוק אותם סתם ככה, אני לוקח אבן, אני שם אבן על אבן ואני בונה ישיבה. והיה לו איזה סוג של, אני לא אקרא לזה שיגעון, כי אי אפשר לקרוא לזה שיגעון, אבל היה לו רצון יותר מרגיל. חזון. חזון, אבל החזון שלו נובע באיזה מין משהו אובססיבי לבנות בניינים, לבנות בתים ללימוד התורה. וכשהוא עשה את זה, כשהוא פגש באותו רבי יעקב אלפרין, באחד הפעמים שהוא הגיע לכאן, והוא מספר לו שהוא רוצה להקים ישיבה בארץ ישראל. רבי יעקב אלפרין, וכשהוא הגיע לארץ, סליחה, אני פשוט לא קצת מבטן, כשהוא הגיע לארץ באותו זמן, והוא החליט שהוא מקים את הישיבות, הוא אפילו חשב, אולי אני אקים את הישיבה בטבריה, הוא נסע לגליל, וחשב להקים שם ישיבה, אבל לא, הוא חזר בחזרה לכאן, ופוגש את רבי יעקב אלפרין, ורבי יעקב אלפרין מסתכל עליו, ורואה שיש בו איזה איש עם עיניים ככה
מבריקות ועם הרבה הרבה רצון, ואז הוא אומר לו, לי יש כאן שטח, יש פה איזה גבעה, גבעת טרשים חשופה, שאין בה שום דבר, אני מוכן לתת לך אותה ב-500 יורו סטרלינג, שזה היה סכום מאוד מאוד קצת בשביל המקום הזה, וגם יש לי בקשה אליך. אתה תתחייב לי בבקשה, יש לי בקשה אליך, תתחייב לי בבקשה שאתה תשלם, שאתה עוד השנה מתחיל לבנות הישיבה. אז הרב קרנמן ככה הרגיש שהנה הגיע המקום, האיש הנכון למקום הנכון, הוא קנה ממנו את הישיבה, היה לו כסף, היה לו כסף הוא השיג כספים עוד בליטה, היה לו כספים בשביל לבנות ישיבה עוד בליטה, הכסף נשאר אצלו, והוא חושב שהוא בונה את הישיבה כאן, מעל הגבעה הזאת. עכשיו שאתם צריכים להבין, כש-1900, זה היה ב-1940, לא היה פה כלום. הבן אדם הזה הסתובב פה ואומר ככה, אני פה על הגבעה הזאת אבנה את האחד. פה יהיה האחד, פה יהיה חדר אוכל, פה תהיה הפנימיה, פה יהיה עוד מבנה. אנשים הסתכלו עליו, אמרו לו, רגע, מה קורה פה? מה נסגר לך? מה הולך כאן? אין פה כלום, למי אתה מקים כזו ישיבה ענקית? אין פה בכלל כל כך הרבה תלמידים, דיברנו כמעט שלא היו חרדים פה, לא היה פה שום דבר, למי אתה רוצה להקים את זה? אומר להם, לא, יהיו פה, עוד יהיו פה אלפי תלמידים, אבל זה מה שאני רוצה, אנשים אמרו, טוב, מסכן, עבר את השואה, משפחתו נהרגה. הוא זכה לראות? כן, כן. צריך להבין שהליטאים... הרבה יהודים בשמחו וססון, הושמדו 96% מיהדות ליטא, שזה בין השיאים של זה. כן, כן, הליטאים היו אנשים רעים, כן, נכון. זאת אומרת, מה שהנאצים לא הספיקו, זה הליטאים עשו לבד. כן, נכון. מי מימן את זה? הכסף לקניית הישיבה היה לו עוד מליטא, עוד מפונופי שבליטא. אנשים שם תרמו לו כסף, אנשים שרצו להמשיך את עולם הישיבות. ואז כשהוא חולם את החלומות שלו, הוא ניגש לרב הרצוג, זה היה הרב הראשי, הוא מספר לרב הרצוג, אתה יודע, אני רוצה לבנות על הגבעה הזאת, את היכל הישיבה, שיהיו פה הרבה מאוד בחורים, ושיבואו לכאן, ואני רוצה לבנות עוד כל מיני מוסדות לבנים ובנות. ומסתכל עליו הרב הרצוג ואומר לו, חלמה תו חזית. אתם יודעים מה זה חלמה תו חזית? חלום טוב חלמת. אתה יוסף בעל החלומות. מה זה חלום טוב חלמת? כשבן אדם חולם חלום שהוא ככה קצת חלום מוזר, אז כדי להטיב את החלום, אומרים לו, חלום טוב חלמת. חלמה תו חזית, כך הוא אומר לו, כאילו, בסדר, אתה בעל החלומות. מסתכל עליו הרב קרנמן ואומר לו, נכון שאני חולם חלומות, אבל אף פעם אינני ישן. וזה משפט המחץ. אני אף פעם לא ישן, הוא אף פעם לא ישן. הוא כל הזמן פעל ופעל ופעל ופעל. והנה הגיע הזמן שהוא נסע. ואני רוצה, הוא נסע כמה פעמים לחוץ לארץ. והתבזה בכל מיני ביזיון שאנשים לא נתנו לו כספים. אבל בסופו של דבר, קמה פה הישיבה. וב-1953 הייתה פה חנוכת הבית. אני רוצה אבל לקריא לכם לפני כן מכתבים, אנשים, כשהוא הולך להתרים את האנשים, הוא בכוונה לא ניגש לאנשים דתיים, הוא ניגש לאנשים חילונים, יהודים חילונים, ואמר להם, אני רוצה שתתרמו כסף עבור לימוד התורה, ולמה לתרמו כסף עבור לימוד התורה? כי לימוד התורה זה חלק מהתרבות של העם היהודי, ועל התרבות הזאת צריכים לשמור, אי אפשר לוותר אותה, היא חייבת להמשיך, ואנשים באמת תרמו לו בעין יפה. אני רוצה לקריא לכם מכתב שהגיע לא פחות ולא יותר מהבית הלבן. ב-20-11-1963, מכתב שנכתב בשם הנשיא ג'ון קנדי. כתב אותו ככה, בשם הנשיא... ב-1963. 20-1963. קנדי. הרב ניפונוביץ' עשה דינר גדול לטובת הישיבה. ואז הוא כותב ככה, קיבל איזה מכתב. בשם הנשיא, ברצוני לאחל לכל המתאספים ביחד לרגל 20 שנה להקמת ישיבת פונוביץ', הישיבה לא ממש היה חלולה, הישיבה שקמה עוד לפני כן, סיפור בניית הישיבה שנהרסה בתקופת השואה מעורר השראה, יתרון חשוב נוסף, הישיבה נותנת חינוך דתי ורוחני. מיטב היכולים להצלחת הדינר, מאיר פלדמן בשם הנשיא. מכיוון, זה היה ב-63, לא, זה כן, אז זה היה ב-63, ב-53 כבר הייתה חנוכת הישיבה, אבל הישיבה קמה ב-43. איפה היא קמה? אתם זוכרים בכנסת אליגמן, אמרתי לך את הסיכוי בכנסת אליגמן שהתחלנו? בכנסת אליגמן, 7 בחורים, מי שהיה פה בבני ברק,
הגיעו לישיבה, לקחו גם כמה תלמידים מישיבת לומשה בפתח תקווה, אם מישהו מכיר את פתח תקווה? הגיעו לכאן כמה בחורים, שבע בחורים התחילו, גם אני משנה, התחילו את ישיבת פונוביץ' נוסדה בבית כנסת הליגמן, שבע בחורים עם הרב שמואל רוזובסקי. הרב שמואל רוזובסקי הגיע והוא לימד אותם תורה, וכך התחילה הישיבה. הם למדו שם וישנו בפרדס ברמן בתוך צריפים של עובדי האריזה של הפרדס. אבל ישיבה לומדים זה מצוין, אבל את הבית, את הבתים פה התחילו לבנות, והרב כהנמן הקפיד גם כן שהבתים שנבנו כאן ייבנו רק, שהבנאים שבונים את המקום יהיו רק בנאים חרדים יראי שמיים מבני ברק. כלומר, כל הנושא של הבנייה כאן היה משהו אובססיבי לחלוטין, ועם כל התאורה וה... ואז בזמן חנוכת הבית, כ"ז בסיוון 1953, אמרתי לכם קודם שבכ"ז בסיוון נכנסו הנאצים לליטא, ובאותו יום בכוונה, כ"ז בסיוון 1953, נבחר להיות חנוכת הישיבה. ובתאריך הזה כותב, ביום הזה אנו חוזרים, ביום הזה אנו חונכים את הבית הגדול למזכרת נצח להקים מצבת חיים נצחית בארץ ישראל. או, הישיבה כאן הייתה בשבילו מצבה לארץ ישראל, לקהילות שחרבו. ובכלל במאמר מוסגר, לא רק בפונוביץ', כל בני ברק, לכל מקום שתוכלו, בני ברק זה איזה מין מזכרת, אנדרטה חיה, לא אנדרטת אבן ולא משהו דומם, אלא אנדרטה חיה לכל הישיבות, לכל הקהילות שיהיו באירופה החרבה. אנחנו רואים פה ויז'ניץ ופונוביץ' ומחלוף וסטאדמר וסלבודקה. איפה שתלכו, אתם תתראו איזה סוג של עיירה מאירופה. כלומר, לא נתנו למקום הזה לשקוע, לא נתנו למקום הזה להישכח. בני ברק היא כמו, אמרתי מקודם, אבל באמת, היא כמו קופי פסט של העיירות, של הקהילות באירופה, אבל בלבוש חדש, ולא בלבוש הגלותי, אלא משהו חדש של היום. הצעירים שלומדים כאן יודעים את כל מה שאת מספרת? אני מאמינה שכן, כי לומדים את זה. כן, אני לא יודעת עד כמה לעומק, אבל לומדים את זה בהחלט. וב-1953, כשהוא חנך את הישיבה, אז הזמינו לכאן רבנים וראשי ישיבות, אבל לא רק. הוא הזמין את קריניצי, ראש עיריית רמת גן שהיה חבר שלו. הוא הזמין את הרצפלד שהיה חבר שלו, אברהם הרצפלד, אני חושבת שהיה אחד אני לא יודעת מה תפקידו, אבל הוא היה אחד מראשי היישוב פה, והוא למד איתו בפולניה. הוא הזמין את יצחק בן צבי ורחל ינאית בן צבי שיבואו. אפילו הוא הזמין את נדת הסול לכאן. כולם הגיעו לכאן לחנוך את הסופו מסיבה גדולה, ואז הוא כותב ככה. נשיא המדינה יצחק בן צבי כותב לו אחרי שהוא היה כאן, זכיתי לראות את המחזה הנהדר הזה כאשר התורה חוזרת לאכסניה שלה, למקום היסטורי, זה שרבי עקיבא ותלמידיו קידשו אותו בדמם. לאחר שהאויב עשה הכל כדי להשמידנו, קם נר אלוקים זה. הבו גודל לאלה שהחזירו לנו את בני ברק, ואת הרב כהנמן אני מברך, ברוך מציב גבול אלמנה. זה מכתב של יצחק בן צבי, הנשיא השני. ברוך מציב גבול אלמנה זה ברכה שאומרים אותה כשמקימים בית כנסת שנחרב. אז פונוביץ' נבנתה עם הרבה דם, יזע ודמעות. הרבה דם, הרבה יזע והרבה דמעות. אחד האנשים ש... עוד משהו חשוב שרציתי להגיד לכם על, על, על הרב מפונוביץ', הרב כהנמן, היה לו המון קשרים מה זה? היה לו המון קשרים לראשי השלטון, וכהכרת הטובה אליהם, הצוואה שלו שבכל יום העצמאות מניפים פה את הדגל. הישיבה היא לא סתם קראת לה ישיבת הדגל, כי באמת כל יום העצמאות בצוואה של הרב כהנמן, אבל למרות שיש פה הרבה מתנגדים לזה, אתם תבואו לפה, תראו את הדגל, דגל מדינת ישראל מתנפנף פה, וזו גם ישיבת הדגל, כי זו ישיבה שהיא ישיבה עם מודל לחיקוי להרבה מאוד ישיבות שיש כאן. מה זה? יש לדעת. הם לומדים, אומרים תהילים בצפירה. יש ויש, מומה. אני בכוונה שותקת, כי אני יכולה להגיד, אפשר לעשות מזה הדרכה שלמה, ואני לא רוצה להגיד. יש עוד ישיבות שבנקודת. לדעתי זאת הישיבה היחידה. הבניין הזה הוא הבניין המקורי או שהוא נבנה בשלבים? זה יכל הישיבה. לא, הוא נבנה בשלבים? כן, זאת השיטה של וולוז'ין, בהחלט. זה נבנה בשלבים הבניין? הבניין הזה נבנה בשלבים, בוודאי, ואחר נבנה יחל.
אחר כך נבנו פוסטים. בואי לחופיים בתל אביב, כולם עובדים בגד ים בחול בצפירה, זה יותר טוב. אז די, את מחפשת את זה. אבל אתה לא עושה שיחה היום, היום זה בני ברק. לא, בהחלט, אני חושבת שהם לא עומדים, לא בדקתי את זה כי אני לא עסוקה בצפירה בשביל להסתכל מה קורה פה, בדעתי הם ממשיכים ללמוד. יכול להיות שבצפירה של זכר, לא יכול להיות, בדעתי ביום הזיכרון, לא ביום השואה, ביום הזיכרון הם אומרים תהילים, זה ברור. ככה, זה איך אני כבר אסביר, זה איך על הישיבה, זה נבנה ראשון. אחר כך יש פה, כל הקומפלקס שאנחנו רואים פה זה מעונות של תלמידים. זה הכולל הגבוה. זה הכולל, המבנה הזה שאני ארד, אני אסביר עליו גם, כן? זה מבנה שנקרא אוהל קדושים או בעגה המקומית אוהל קדושים. אנחנו, יש המון מבנים של פולמי שאנחנו לא רואים אותם מפה. הרב כהנמן החליט גם שהוא בונה בית שנקרא בתי אבות, מכיוון שהיו הרבה בתקופה הזאת הרבה ילדים שהגיעו חסרי כל, ילדים יתומים מהשואה, היו פה הרבה ילדים שהגיעו בתחילת שנות ה-50 מהמעברות, הוא החליט שהוא בונה להם בית שנקרא בתי אבות. בתי אבות זה שם יפה לבתי יתומים, הוא אמר אני לא רוצה שלבית שלי, לילדים שלי יקראו יתומים, אני קורא להם, אני מושיב אותם לבתי אבות, כלומר לכל ילד פה יש אבא. הוא באמת היה אבא לכל הילדים, הוא ואשתו השנייה שהוא התחתן איתה, הם דאגו לכל ילד וילד, הם באו לשמחות של כל ילד וילד, גם חיתנו את הילדים, כמובן בתרומות של אנשים, וכל אחד, פגשתי כמה אנשים מבוגרים, שהם היו תלמידים שלו, והם מספרים שהם כל כך אהבו אותו. תחשבו, מוסד של לימודים, עד כמה הילד של ימינו, עד כמה ילד אוהב את הראש ישיבה או את הראש המנהל, לא תמיד אוהבים, לא תמיד יש אינטראקציה בין ילדים לבין מנהלים, אבל פה זה היה באידיאולוגיה, הוא מאוד אהב את הילדים והילדים החזירו לו גם כן אהבה. ובתי אבות הוקמה, כמו שאמרתי, בשביל הילדים שלא היה להם משפחה, לא היה להם הורים. ומי שעזרה לו אחרי ויכוחים ואחרי מריבות לוחתנות הייתה אותה אחת, הנרייטה סולד, היא עזרה לו ונתנה לו המון תקציבים של הנוער, של חסות הנוער, חסות הנוער, כן, קיבלו להם הרבה מאוד תקציבים. וזאת הייתה, זה הסיפור של פונוביץ'. עכשיו שאלתם אותי קודם, מה זה שכתוב פה והר ציון תהיה אותה בעיה קודש? אז בתחילת השואה, ב-1933, כשנאצים ככה קצת התחילו ככה לעלות לארץ, לעלות לשלטון, סליחה, הגיעו לחפץ חיים ואמרו לחפץ חיים, הנאצים עולים לשלטון, מה הולך להיות, מה נעשה? חפץ חיים היה רעה, מה שאנחנו לא יכולים לראות רעה כמו שגדול הדור רואה, ואמר נכון, יהיה פה מאוד עצוב, כמו שכתוב בפסוק, הפסוק על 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 עשיו, וכתוב והיה המחנה הנותר לפלטה. כלומר, מחנה אחד לא יהיה, והמחנה חולק לחצי, מחנה אחד לא יסתור, והמחנה השני יוותר לפלטה. ואז הוא אמר, באותה פרשה יש את ההפטרה, ובהפטרה כתוב בספר עובדיה, ובהפטרה כתוב ובהר ציון תהיה פליטה והיה קודש וירשו בית יעקב את מורשיהם. כלומר, הפסוק הזה, בהר ציון תהיה פליטה והיה קודש, הרב כהנמן לקח את זה ממש כצוואה, והוא שם את זה פה, ותסתכלו פה, כתוב בהר ציון תהיה פליטה והיה קודש. גם פה. זה המקום. נכון, אחר כך, המקום הזה, שעכשיו לומדים פה אברכים ותלמידים שני המחנות, גם זה מבנה שנבנה יותר מאוחר. המטרה של המבנה הזה, שתסתכלו, הוא בנוי בצורה כזאת, מה שנקרא, בצורת הסגנון של הברוטליזם, הכל פה חשוף מבטון, כתוב גם כן, בהר ציון תהיה פליטה והיה קודש. המבנה הזה הוא נועד בשביל זיכרון. הוא הקים אותו והוא אמר, במקום הזה אני אשים 18 חדרים לזכר 18 הקהילות שהיו בליטא. הוא רוצה להקים, רוצה להדליק פה 800 נרות ל-800 בתי כנסיות שלו, משהו כזה בליטא. אבל בסופו של דבר התוכניות לא התגשמו, והמקום הזה משמש כלימוד. אוי קדושים זה לימוד של אברכים, פה זה לימוד של הבחורים, ועכשיו, בתקופה הזאת של המריבה, אז כל אחד די מחולקים. לא נגמר?
זה לא נגמר, זה מריבה. זה עובר בין משפט למשפט, אתה יודע. מריבה בין מי למי? יש שתי מחנות שיש פה בפונוביץ'. זה כל מריבה של כספים, כי פונוביץ' זאת אימפריה של כסף. יש פה המון מבנים, גם כן ברחוב, נמשיך אחר כך לרחוב חזומי שלך, נראה שיש שם בתים, הוא גם בנה בתים, שכונות שלמות שנקראת שכונות נציבי פונוביץ', שאנשים תרמו לו, הוא בנה בתים, ומהסירות של הבתים, הכסף נכנס לפונוביץ'. עכשיו זה ממש, זה סוג של נדלן, מקום מאוד גדול, עם הרבה מאוד כסף. זה למחנות, הם רבים, וזה סוג מחנים. הם רבים, למה הם רבים? למה הם? המחנות נקראים ככה, יש מחנה אחד, שהנכד של הבן של רב אברום כהנמן, קוראים לו רב אליעזר כהנמן, זה הסוינים, ויש את גיסו, הרב מרקוביץ', שזה המחבלים, ובואו לא ניכנס לזה, כי אני ראיתי, הם רבים רבים רבים, לא שמענו מקודם, עכשיו לומדים תורה, אז תשאירו אותם לדבר בצד, הם צריכים ללמוד תורה. זה לא פיזית, היא יותר מריבה של כסף, אידיאולוגיה אותה אידיאולוגיה. מה שלא ראינו מקודם, אחד, היו פה כמה רבים מאוד חשובים בפונוביץ', היה פה את הרב ברמן ואת הרב פוברסקי, ואחד הרבנים הידועים והמפורסמים שהיו כאן, תגידו יותר, הרב שח. יפה מאוד, הרב שח, נכון, הוא גר כאן, אנחנו... אה, גשר, פספסנו, בגשר. גשר, פספסנו את הגשר, אתם רוצים ללכת לראות את הגשר, בואו נראה את הגשר של הרב שח. מה זה? לא, זה חובר שם, מה פתאום? זה חובר שם, מה פתאום? זה עד כאן, אולי שיבה. אתם נראה את ה... מתי אמר שהמכתב שנשלח מראים פה נכון? זה נראה לי 20 או 22 במקום. שאלתי אותך כי ב-28 בנובמבר זה תאריך הרצח. אז יומיים על פני. מזר. 93. אם אני מספרת נכון. הנה, בואו תסתכלו את התאריך פה. אנחנו רואים פה את הגשר. כאן גר הרב שח. אני שמתי לכם, תסתכלו במייל שעמית שלך נכון. יש שם התמונה של הרב שח, אני ממש רציתי שתסתכלו על התמונה הזאת. כי התמונה שלי מסמלת הרבה מאוד דברים. כאן הגשר הזה שיש, זה היה ביתו, כשהוא התבגר והיה קשה לו לעלות למעלה, עשו לו גשר כדי שהוא יוכל להגיע ישר לישיבה, ישר לאחד ולהגיד קודם כשהוא היה מוכר את השיעורים שלו. הרב שח נולד ב... הוא נולד ב... לא זוכרת, תמיד כתבי במקום אחר. הגיע לישיבה, הרב כהנמן בחר בו, ב-1953 הוא הגיע לישיבה מישיבת גלט, גלט שברחובות, והיהודי הזה... סלוט. לא, קלץ, ברחובות היה קלץ, שיגיד את זה. הוא היה רם בישיבת הדרום. נכון, ונקרא קלץ, סיפור טוב, כן, בגלגול הקודם של זה. ומאז שהוא הגיע לכאן, במשך 52 שנה, אם אתם מסתכלים טוב על התמונה ששלחתי לכם, אתם רואים שיש שם סטנדר פשוט וכיסא מעץ, שאין עליו אפילו לא שום דבר ריפוד, שום כלום. ככה 52 שנה הבן אדם ישב, למד תורה ולימד תורה כאן בפונוביץ'. וכשהוא נפטר בשנת 2001, יצא עליו שיר מאוד מרגש. אני אקריא לכם חלק מהשיר, אתם שדפדפתם אל סוף הסיפור, אתם שנולדתם אליו, אל תקראו את הסיפור מהסוף, תקראו אותו מההתחלה. אתם שהגעתם לפרק האחרון וראיתם מהו כבוד מלכים, אתם שראיתם בנשוא אהרון רבבות מהלכים מבוכים. אנחנו יודעים שהרב שח, כמה שהוא היה כמחכם עצום, הוא גם היה ידע הרבה פרק גדול מאוד במקרה הפוליטיקה, והוא הנהיג את הפוליטיקה החרדית ב-30 שנים האחרונות את פירתו, והוא הקים, בנוסף לשעה, הוא הקים את יהדות התורה שנפרדה מאגודת ישראל, הוא הקים את מחלקת הכשרות של אורית ישראל, הוא הקים את העיתון יתד נאמן, כלומר הוא לא ויתר מה שהוא חושב שצריך לעשות, עם כל הכוח שלו הוא עשה את זה, וכמו שאת אומרת, הוא הקים את ש"ס יחד עם מרן הרב עובדיה יוסף,
זכר צדיק לברכה, הוא הרקים איתו ביחד את ש"ס, וכן, הרב שח, שהוא אשכנזי לגמרי, הוא הקים את ש"ס, הוא בחר את אריה דרעי מישיבת חברון, והקים את המפלגה, ואני... היום זה כבר לא מתפקד? היום זה כבר לא מתפקד. אני אף אחד לא גר שם? אני לא חושבת שגרים בדירה הזאת, כי כל אחד כבר גר בביתו. אבל משאירים את זה ככה, כי בני רק מה שקורה, תמיד הדברים משאירים עד ש... הרב שח גם לא פחד להגיד את דבריו, אם אתם זוכרים טוב את נאום השפנים המפורסם, כן, כי מה שהוא חשב שהוא צריך להגיד, הוא אמר, ובאמת הכל היה מתוך דעת תורה אמיתית. נאום השפנים הוא קרא באיזה נאום, הוא אמר, במה אתם יהודים? באצטדיון ביד אליהו. כן, הרי אתם אוכלים שפנים, ואיך אתם קוראים לעצמכם יהודים? ודווקא לפי הסיפורים שמספרים, בעקבות הנאום הזה חזרו בתשובה כמה אנשים, אבל... גם כמה שפנים. גם כמה שפנים. אוקיי. אנחנו נסיים פה את סיפורנו על פונוביץ. אוקיי. אז אנחנו ממשיכים הלאה. עכשיו, לא שומעים? הגשם. הגשם מתחיל, אז זה זמן. אז זהו, אז אנחנו הולכים עכשיו, אנחנו עכשיו הולכים. אז זהו, זה נחמד. עכשיו אנחנו מגיעים לביקור בבית בן ברק אמיתי. לדעתי הבית הזה כבר קיים 70 שנה, לפחות. ואתם תשמעו שם סיפורים, עד כאן, תיכנסו. תמצאו לעצמכם שם המקום, בואו נלך ומחכים לנו שם. אנחנו נרד פה למטה, תסתכלו על עול קדושים ככה בצד ימין, ונלך, טוב, ממש מחכים לנו, בואו אחריי. הנה, תקשיבו טוב, אנחנו שומעים פה עוד פעם את המולה של לימוד התורה. כשנגמור את המדרגות לפני שמאלה. אם אתם רוצים ככה להסתכל על הישיבה רדין, וילקומיר, נוברדו, כל הישיבות האלה, וטז, כל הישיבות האלה. עכשיו אנחנו, שימו לב, יש פה שום מדרגות. זה מוזר, אבל בני ברק היא באמת, אם מסתכלים עליה ככה עוד פעם בצורה כזאת מעמיקה יותר, היא ממש מצבה, היא מצבה חיה, כמו שאמרתי, מצבה חיה ליהדות שחרבה באירופה. אבל היא לא תמורה טבע, היא מתמצחת הרבה מאוד על זה. היא סוג של משהו, תמורה חברתית, כן?
בוא נגיד ככה, עד אלף, כל העולמי צורק את העיר החרדית היחידה בארץ, עכשיו כבר לא, יש עוד כמה ערים חרדיות שמדמות אותם, חכות אותם. אתם מודיעים לי, זה תלעד. בשום מקום בעיר החרדית, יש נכון, זה אור שני לבנייה חרדית, שימו לב, הבתים פה, בכל בית, מכיוון שהעיר צפופה לחלוטין, בכל בית יש תוספת לבנייה. תקראו את השפות של הבנייה. אתם לא יודעים איך אני אראה בכלל הבית המקורי, לאנשים אין מספיק מקום לגור. העירייה מאשרת? העירייה מאשרת, כי זה צורך של ה... תראי, מה אני אגיד לך ככה? האנשים לא שואלים, לא, העירייה מאשרת. אין דבר כזה לא מאשרים, רואים את זה בחוץ. לא, היא כן מאשרת, אני אסביר לכם למה, כי ב-15 שנים האחרונות ראשי העירייה של בני ברק הם ראשים ראשי העירייה חרדים שבאו מתוך בני ברק, שהם מכירים את המקום, הם מכירים את הצרכים של האוכלוסייה, והם בהחלט מאשרים, כי אחרת כמה, איפה, תסתכלו את הצפיפות, אין פה מקום ל... ובאמת מה יהיה הלאה? מה יהיה הלאה? צריכים להוריד בתים, לבנות לדעתי... אם הוא מאשר, הוא לוקח מיסים, אם הוא מאשר, הוא מרוויח את הארנונה. אם הוא לא מאשר, הוא לוקח ארנונה. בוא נראה, הוא בעד... ואני משאירה לכם שהבית הזה בתחולה במקורי שלו. לדעתי בעוד 50-30 שנה... ילדותנו, תקשיב, ילדותנו, כל הרחוב הזה היה ענק, כל הזה הוא, ומי שהיה רואה את הישיבה על הזה, 60 שנה בערך. אבל לא היה פה בתים? לא, לא היה כלום. היה כביש פי שניים מהגודל הזה. כל הבתים שכאן לא היו, והיה כביש רחב מאוד. אבל הישיבה הייתה? והישיבה הייתה חשופה. הישיבה הייתה חשופה לגמרי. הישיבה הייתה חשופה לגמרי. נכון, הישיבה הייתה חשופה לגמרי. לא היה בכלום, נכון. אבל תראו, העיר חשופה. זאת עיר שגיבים בה דרך, כמה אמרנו, 180 אלף? זה הרוב הכבישים. אנחנו פונים פה שמאלה, ברחוב הזה. אנחנו מגיעים עכשיו לרחוב הרב דסלר. הרב דסלר היה אחד מהמקדישים, מהמקדישים הראשונים בישיבת קורביץ', הוא הגיע מאנגליה. ואנחנו נעלה כאן לבית. בבית הזה אתם תשמעו סיפורים מאוד מעניינים על ראשית בני ברק. וצריך להיות עכשיו, אתם תוכלו לשמוע את הסיפורים של אותה אישה וגם לשאול את השאלות, יהיה לכם מאוד מעניין. לא מבינה איזה בית גדול יש כאן. לא, הבית הוא לא מאוד גדול, אבל... יש לך פה 120 לבית המקדש. בבית המקדש. לא אמר, אדם מעולם צר לי המקום. מה? תשאר אל השכנות. איזה מספר בדסלר? 26. הכי קטן. אין גינות בבני ברק, שימו לב. משום אנחנו רואים חדש מול ישן, הבתים הישנים מעופים אותם, בונים מכמה בתים חדשים. הילדים משחקים ככה בין לבין. הנה, אתה רואה, אופניים, אין פה מובן. אין גני שעשועים. יש לי עוד קצת, אולי אין אחד גני שעשועים בשביל לנסוע באופניים, כי זה רחוק לו. אין לנו, זה לא כמו עיר רגילה של ליד כל הריכוז של בתים, יש גני שעשועים. לא, אני לא רציתי ככה. הנה, יש פה את רואה תוספות מיד, דבר מה תוספות מיד, תלמור, בבקשה. הולכים לפארק הלאומי ברמת גן. בחגים, כן. לפארק הלאומי ברמת גן. כי אין להם מקום אחר, גם הולכים למרום נווה כי אין להם מקום אחר. העיר הזאת נכנסה לא בתכנון מתחילה, אלא היא גדלה וגדלה וגדלה. יש ערים שהן בנויות, מתוכננות, אז יש מקום לגנים והכל. וכשהיא נבנית מעצמה, אז... מצד שני, אין פה בתים גבוהים, כאילו, לעוד. הנה, אבל הבתים החדשים כבר בנו שם כבתים גבוהים. לא מגדלי יהיו בתל אביב. לא, אבל בצפון צפון נבח עומדים ליבה ודברים. נדבר על זה אחר כך. הישיבה הנוספת שיש לעשות בשנת זכרון מאיר, זאת ישיבת חכמי לובלין, פה בצד שמאל, תסתכלו. את הישיבה הקים בעידודו של החזון איש, הרב שמואל ווזנר, שהגיע גם פה חושבים. לא, לא גבוה, בעידודו של החזון איש, הוא בנה אותה. והוא הגיע גם מלובלין, הוא נולד בווינה והגיע לפולניה ושם למד בלובלין וכש...
הוא הגיע לכאן, גם בעקבות שנות ה-40, בתחילה הוא לא גר פה, הוא גר בירושלים, קראו לו שיבוא לפה ויעמוד פה בראש הישיבה. גם הוא הגיע לאיזה גיל של 100 ומשהו, 103, נפטר לפני 3 שנים. אנחנו צריכים לעבור את הכביש. רגע, אל תמשיכו, אני אראה לכם מה אתם צריכים ללכת. רגע, אתה יכול אותי לעבור? לילדים היה מעניין שהם רואים אנשים אחרים ואז צעקים, זה כיף. אנשים, אתם באמת שונים, לא שאתם אחרים, אתם שונים ממי שגר פה. אבל ילדים זה ילדים. הנה, פה צריך לפנות עם מינה. זה תהיה צפוף, אבל... ראש ישיבה של לומז'ה בפתח תקווה. לא, אני מדברת על רב אויזר. כן, נכון, יש לי. נכון, שגר לאיזה ישיבה. אני לא זוכרת עכשיו בפור, עד שקוראים לו אויזר. פשוט הסבא שלי, זכרונו לברכה, יוצא לומז'ה, וכל השנים ההורים שלי בארצות הברית תומכים בישיבה בקשר עם הרב אויזר. אני לא יודעת את שם אף אחד. אני מפתח תקווה, אבל השם נורא מפתח תקווה. את עדיין בפתח תקווה? איזה שכונה? כפר גנים. לא, לא, בירושלים. בירושלים, רמות. שלום. אתם שירים את הדלת? כן. רגע לך המון המאנשים, אני רוצה לשים לך את הרמקול. משהו פה. שלום, תיזהרו כשאתם נכנסים. לא, כי יש מדרגה. שלום. שלום. טוב, הפתעה לפגוש את כולכם כאן. שמי דבורה, דבורה כהן, ואני חמותה של אתי. גילוי נאות. אני אתחיל לספר על בני ברק שלי. אני ילידת בני ברק, נולדתי בשנת 1940, כשבני ברק הייתה מאוד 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 קטנה. היא הסתרעה מהכביש השחור, זאת אומרת מכביש ז'בוטינסקי שנקרא הכביש השחור, מכיוון שהוא היה הכביש היחיד שמרובד באספלט שחור. ורחוב רבי עקיבא הגיע עד גן ורשה, גם כן הוא היה צער. זו הייתה בני ברק הקטנה שהכילה... התחילה למעשה הרבה מאוד. בני ברק הכילה קצת, אני לא רוצה לספר לכם על תולדות בני ברק שתוכלו למצוא בגוגל, כן, בגוגל, כי אני אספר לכם בני ברק כמו שאני ראיתי אותה. בני ברק הייתה תעשייה זעירה שכללה את דובק במרכז בני ברק, וקודם כל הייתה לי כאן הפתעה שראיתי את רבקה דורלכר, שהייתה שכנה כאן ברחוב דסלר, שזו הייתה הפתעה לא רגילה.
ובבני ברק הייתה תעשייה זהירה מאוד, כמו דובק, אוסם, שאני זוכרת עוד את משפחת לורש, שגרה בדירת שני חדרים, הבעלים של אוסם, הראשונים, שגרו בדירת שני חדרים ברחוב בלוי בבני ברק, והם התחילו להכין את היטריות במטבח הקטן שלהם, שאני לא יודעת אם הוא היה משותף לעוד משפחה, או מטבח פרטי היה להם, בקומה השנייה ברחוב הרב בלוי. זו הייתה, עכשיו, משי זקס וארגמן היו במקום שהיום מכון מור. מעבר להם היה מאהל בדואים, אבו לבן, הבדואים היו באים לבני ברק של פעם, והסבתא שלי קנתה אצלם בצל ותפוחי אדמה. היו כמה חנויות מכולת, היו שלוש רפתות, שתי משתלות פרחים. אחת לסבתא שלי. איך, וואה, ברחוב רעבד או ברחוב מה? אני לא יודעת שסבתא שלי, ברחוב רעבד, אני שם מבחינת פרחים, דרך משכני. כן. ברחוב רעבד, היו שתי משלות פרחים, חנות פרחים אחת. התחבורה בבני ברק הייתה אוטובוס מספר 4 שהגיע עד גן ורשה. הוא נסע פעם ואני לא יודעת כמה זמן. התחבורה העיקרית הייתה תחנת סוסים מול דובק. הייתה חנות למספו מול דובק ותחנת סוסים ועגלות. כך שבני ברק הייתה קצת שונה מאשר היום, מלבד זה היו שלוש רפתות וכמה בתי חרושת להריגה, בתי חרושת אני אומרת, קטנטנים. פיק. להריגה, לא פיק היה מאוחר יותר, כשהקימו את כביש השומר. זה בכללות על בני ברק. האוכלוסייה של בני ברק לא תמיד הייתה שומרת שבת. הייתה אוכלוסייה מעורבת, היו שלושה בתי ספר, אחד של הזרם הכללי, בית ספר של ממלכתי דתי ובית ספר דתי, שהיה מחולק לבנים ובנות. גן ילדים אחד או שניים, טיפת חלב ומעון ילדים. אני למדתי בבית ספר בית יעקב, שלמעשה הייתי בין המחזורים הראשונים, ואבא שלי היה מאוד מעורב בחינוך, מה שקורה בבית הספר, והוא באמת פנה לחזון איש בשעתו לשאול אותו איך התנהלו הלימודים. ובין שאר הדברים שהחזון איש אמר, הוא אמר להתפלל בנוסח ספרד, בעברה ספרדית, לא בעברה חסידית, לא בלשון הקודש, שהילדים יבינו, לא בעבריס, שהילדים יבינו את מה שהם מתפללים, ובנוסח ספרד, וזהו, למעשה, חינוך הילדים היה נתון בידי הגברת פרנק בשעתו, שהייתה המנהלת של בית ספר בית יעקב, הייתה אישה ענקית, ובין דמויות ההוד שהיו בבני ברק, היה כמובן החזון איש, שעל שמו נקרא כאן הרחוב, היות והוא היה גר כאן בקצה הרחוב, לא בקצה, עכשיו זה באמצע, אז היה בקצה באמצע הפרדס. גם הבית הזה היה באמצע הפרדס, וברחוב דסלר היו ארבעה בתים. דור לאחר היו בין הראשונים, ועוד אחד על ידם, ואת בית הכנסת התחילו אז לבנות, והבית שלנו, ועוד בית אחד ממול. זה מה שהיה כאן ברחוב דסלר, שהוא אמור היה להסתיים בפארק. איפה פארק בבני ברק, כן. בגבעת שמואל, אוקיי? היא כבר לא בני ברק. וביקשו ממני שאני אספר קצת על האזרחים של בני ברק. טוב, אז אני אתחיל בחזון איש. החזון איש הגיע לבני ברק, למעשה אבא שלי הביא אותו לכאן. אבא שלי היה יהודי מאוד חשוב, שהוא היה חברותה של החזון איש בשם שטיינברג, הרב שטיינברג הוא היה. והוא היה עוד בתור בחור ישיבה שלמד בישיבת בית יוסף, מיסודה של ישיבת נוברדוק בליטה. הוא למד בנוברדוק בליטה, דרך אגב, יחד עם אביה של שרה נתניהו. של שרה נתניהו, כן, כן, כן. הם היו בקשרים מאוד מאוד טובים. והוא למד, אבא למד בישיבת בית יוסף על גבעת רוקח.
ובאחת הפעמים החזון איש הגיע לבני ברק, שזה היה גם כן מבצע להגיע מיפו, הוא היה גר בתל אביב יפו, והוא הגיע לישיבה בית יוסף, כאשר ראש הישיבה היה הרב קניאבסקי, אבא של הרב חיים קניאבסקי, ואבא, סטייפלר, נכון, ואבא התנדב לטייל איתו ולהראות לו את בני ברק. הוא הגיע יחד עם אשתו, החזון איש, ואבא לקח כיסא, מתקפל, כיסא של פעם, כזה מין מושב עם איקס למטה, לקח כיסא מתקפל, ולקח אותם לשדרות רבי טרפון, להר שלום, למעלה להר, ובכל פעם הוא פתח את הכיסא כדי שהרבנית תוכל קצת לנוח. ההמשך היה שהחזון איש עבר לגור בבני ברק וגר בתחילה ברחוב חתם סופר בבני ברק. זה בגבעת רוקח, רחוב קטן. לחזון איש הייתה אימא שהייתה גרה ברחוב בלוי, באותו בית שהבעלים של אוסם היה גר, קומת קרקע. והחזון איש היה הולך כל בוקר להגיד לאימא שלו בוקר טוב, מתחילת בני ברק, הלך בחול התובעני, כביש היה כביש צר, מאוד, קשה מאוד היה ללכת, עד לאימא שלו לרחוב בלוי, ואמר לה, בוקר טוב, מה שאמר, והלך משם לבית כנסת הליגמן, למד עם אבא שלי חברותה. היה מאוד קשה ללכת, ואבא שאל את החזון איש, אולי אפשר לקנות לו חמור. זה היה כלי התחבורה, היה אוטובוס, הייתה מכונית אחת בבני ברק של הרופא של דוקטור קליישטט עם שתי ספרות בלוח הרישוי. ואבא שאל את החזון איש, מה? שנות ה-30? לא, אני נולדתי ב-40. לא, הסיפור של החשב... כן, באמצע שלות ה-30. כן, לא לפני המלחמה. ואבא שאל את החזון איש, אם לקנות לו חמור, והחזון איש אמר שהוא צריך לחשוב, הוא יענה לו תשובה. למחרת הוא ענה לו תשובה, לא. ולמה לא? כי בפרשה השנייה של קריאת שמע כתוב שצריכים לתת אוכל לבהמתך, ואכלת בשבת, זאת אומרת צריכים להכיל קודם את הבהמה לפני שאוכלים לבד. היות והוא אוכל רק שתי ארוחות ביום, הוא לא יודע אם זה מספיק לחמור. זו הייתה הסיבה שהוא לא רצה חמור, שהוא לא יוכל לדאוג לו. את הסיפורים האלה לא תמצאו בספרים, זה אני יודעת מבית אבא. החזון איש שלמד עם אבא בישיבת תפארת ציון, באחד הימים היו שני ילדים קטנים, בני 8-9, בשם חיים. אחד היה הרב חיים גרנימן, ואחד היה היום הרב חיים קניאבסקי. הם שניהם באו לבית כנסת. מה יעשו ילדים קטנים בבית כנסת אחרי ש... מה? מה הם יכולים לעשות? התחילו להפריע, התחילו לרוץ מסביב. אז אבא שאל את החזון איש לומר להם שלא יפריעו, אתה לא חייב בחינוכם. אתה לא צריך לחנך אותם, וזהו. ונגמר, אלו היו האנקדוטות הקטנטנות שמראות עד כמה שהבן אדם הזה היה ענק. בשעתו, כשאני נולדתי, זה סיפרו לי, הייתה באותה שנה שלושה ימים, ראש השנה היה שלושה ימים. על פריג'דר אין מה לדבר שלא היה. מקרר קרח, גם כן, אז קנו שליש בלוק קרח, שלושה ימים. אבא שאל את החזון איש, אם הוא יכול לקחת בשבילי חלב בראש השנה, מהרפת של השכן, הרפת של ברג, השכנים שלנו. והחזון איש, הוא שאל אותו על חלב. הייתי תינוקת, וצרכתי חלב, לא ינקתי. אם מותר לקחת חלב ברפת. החזון איש ענה לו, לא. תרתיח את החלב בערב ראש השנה,
וכל יום תרתיחו מחדש והוא לא יחמיץ. לא היה איפה להחזיק אותו. אבל, הוא לא שאל אותו שאלה נוספת, אבל הוא אמר, אל תוותרו על אמבטיה כל יום. איך לחמם את המים? אז הוא ישר אמר, איך לחמם את המים? האמבטיה הייתה אז אמבטיית פח או אלומיניון, יודעת מה שהיה אז. אז הוא אמר, לשים אותה על גבי החול, למלות אותה במים כמה שצריך, וישים על זה סדין שיקלוט את קרני השמש, ולא לוותר על אמבטיה. החלב לא יחמיץ. הוא לא יחמיץ? ולא יחמיץ, עובדה, עובדה אני חייבת. כן, ורגע, ואם הוא יחמיץ, אז מה קרה? הוא נעשה לבן? מה? אלה היו הסיפורים של פעם, אני ציינתי לי עוד כמה. בתור ילדה, מה? בתור ילדה, כן. איך היו החיים של ילדים כאן בתקופה הזאת? היו מלחמה, וגם איך? אף אחד לא הרגיש מלחמת עולם השנייה פה. לא. מלחמת עולם שנייה פה. לא. רגע, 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 רגע. בבני ברק הייתה חנות אחת ברחוב רבי עקיבא של בן אדם שתיקן רדיו. אז היה רדיו, היה מבצע, היה גוש, גוש ענק. עכשיו, למי היה רדיו? הוא פתח כל ערב את הרדיו בחוץ, שמעו את גאולה כהן, ואת כל מה, ואחר כך, ביום הכרזת המדינה, גם כן, בכל רם, עוד קודם, כשהדביעו על תלנה, זה אני זוכרת, היות והמשפחה שלי היו מהמשפחה הלוחמת, היו כמה באצל, אז אני חייתי את זה עוד. היו פה אנשי אצל בבני ברק. איך? היו אנשי אצל בבני ברק. בוודאי. אצלנו בבית, מה? אצלנו בבית היו שלושה גברים, שלושה דודים, שהיו אנשי אצל. ואם אני אספר לכם סוד, אני שימשתי ילדת כיסוי. מה? לקחו אותי, הייתי ילדה קטנה, והדוד לקח אותי, כשהוא צריך לצאת לפעולה, הוא לקח אותי איתו, ואני לא מבינה איך ההורים נתנו, אני לא מבינה את זה. לקח אותי לתל אביב, אני זוכרת... התצפיות לפני הפעולה. התצפיות שלפני הפעולה. כן, חילקו כרוזים, אני לא יודעת מה. כן, אני זוכרת רק שהיינו אצל איש אחד ענק שקראו לו ליפשיץ, והיה לו כלב גדול, זה אני זוכרת. אבל נסעתי אליו לא פעם ולא פעמיים. ו... מה זה? לא, לא, לא קשור. לא, לא, לא. אין זמן, זה עובדה הייתה בנגב. כן. עברו שנים, והחזון איש הכירו אותו יותר ויותר, את המופתים. אין צורך שאני אספר. מי שמעוניין יכול לקרוא בספרים כל מיני. מה שכן, כמה עוד פרטים קטנים, היה יהודי ידיד טוב שלנו שבא עם ילד שיש לו כאב אוזניים חזק מאוד. אז החזוני שאל אותו, מנחה כבר התפללת? עוד לא. תעמוד כאן ותתפלל. הוא לא אמר לו שילך לבית כנסת, תתפלל כאן ביחידות, כי אין כמו תפילה של אבא על ילד. ואז הוא אמר לו לנסוע לרופא בתל אביב, רופא אף אוזן גרון, ולטפל באוזן. כעבור שבוע חזר אליו, אז הוא אמר, אז החזון איש אמר לו שבאוזן השנייה עוד יש משהו, שימשיך עוד בטיפול בפנצילין, וזה עבר. אבל הפרטים הקטנים שהוא התייחס אליהם, זה היה דבר מדהים. אחי הצעיר היה הולך עם אבא לחזוני של מות כשהוא כבר גר כאן, אז גם כן, הוא הפריע. הרים את התריס והוריד אותו, הרים אותו, זאת אומרת, היה תריס עם גלגלת. גלגלת, כן, אז הוא הרים אותו והוריד. אז החזוני שאמר, אבל הוא צריך לעשות משהו.
הוא צריך לשחק במשהו, אי אפשר שיהיה... ילד צריך לעשות משהו, שאלתם מה עשו ילדים, ילדים חיו רגיל, שיחקו בכל מיני משחקים, היום הילדים לא משחקים, היום הילדים עושים ככה. ואת התוצאה, אני בשעתו עבדתי בעזר מציון הרבה שנים עם ילדים עם בעיות התפתחות, וראינו את הנזק שהטכנולוגיה גורמת לילדים. הילדים היום לא מטפסים על עצים, לא משחקים בחמש אבנים, אין קואורדינציה נכונה, לא משחקים בדודס, לא רצים, לא תופסת, לא מחבואים, לא קופצים בחבל. מה? לא עולים במדרגות, נכון? וכל זה משליך, ואסור להשקיף תינוק על הבטן. איך אתם רוצים שהוא ילמד לכתוב אחר כך, אם חגורת הכתפיים שלו תהיה כך חלשה? ואז אצלנו שיחקו. שיחקו וכולם עם כולם. מה? זהו, בשנים... מה זה? בבית לא היה שום דבר. איפה הייתי כהן המריחה? בבית לא היה שום דבר. שיחקו בחוב. גלגלו מגבת, קשרו אותה עם חגורה באמצע, וזו הייתה הבובה. אני קיבלתי את הבובה הראשונה בגיל מאוד מאוד מאוחר. כן? ואין לי חסכים. מה? חזוני שהיה בן אדם קטן, קטן מאוד, מאוד מאוד נמוך. כמה הוא היה גבוה? איך? מה היה הגובה שלו? אני לא יודעת, אבל לפי אבא שלי אני חושבת שהוא היה בסביבות השעה, בסביבות מטר שישים, שישים וחמש, יהודי קטן. היה מקרה, סיפרה לי איזה אותה אחת שזה קרה, ילדה ניצולת שואה. הגיעה לארץ, ותקופה קצרה אחרי שהגיעה, אביה נפטר, והיא נשארה בלי כלום. אביה נפטר, קברו אותו כאן בזכרון מאיר. החזון איש היה הולך כל ערב לטייל, היות והייתה לו סכרת, והוא מצא שטוב שהוא יעשה פעילות, הוא היה הולך כל ערב עם המקל, ועושה התעמלות עם המקל, וערב אחד הוא הלך, והוא ראה את אותה ילדה וקרא לה, שאל אותה, לאן את הולכת כל יום? הבן אדם הזה שהוא היה ענק, ענק שבענקים, שם לב שכל יום לפנות ערב כשהוא יוצא, הוא רואה את אותה ילדה הולכת. אז היא סיפרה לו שהיא הולכת לבית אלמין שאבא שלה נפטר. זאת אומרת שלא הולכים לבית אלמין בשנה, הוא שאל מתי? בשנה הראשונה, לא הולכים כל יום. והיא הפסיקה ללכת, והיא סיפרה לי את זה. בשנת, אני חושבת, 44, הגיע הרב כהנמן לארץ, הוא הגיע מיד לבני ברק, להקים את הישיבה, את ישיבת פוניבש, וזמן קצר אחרי שהוא הגיע, שהוא בנה את הישיבה בחלקה, הוא הקים את מוסד בתי אבות לילדים יתומים ניצולי השואה. ניהלה את המקום משפחת מונק. האבא מונק נפטר זמן קצר אחרי שפתחו את המקום. אשתו המשיכה הלאה עוד הרבה שנים לנהל את המקום. באחת, בהזדמנות אחת הגיעה הגברת מונק הזאת, באה לרב כהנמן ואמרה לה שהגיע ילד מניצולי השואה שמסרב להתקלח, מסרב להחליף בגדים. ישן עם כל הבגדים, עם הגרביים, ואי אפשר לעשות כלום. ואי אפשר לסבול את זה, ואין מה לעשות איתו. הוא לא מוכן בשום אופן להחליף בגדים, ולא מוכן להתרחץ. אז היא הלכה לרב כהנמן לספר את זה. הרב כהנמן אמר, מה עושים? הולכים לחזון איש. חזון איש שמע את כל הסיפור, והוא אומר, אני רוצה לדבר עם הילד. שיקראו לילד, הביאו את הילד, והוא התחיל לדבר איתו, אמר לו, אולי נעשה לך כאן אבטיה. הוא התחיל לבכות, הוא אמר, כל פעם כשלקחו אותי לעשות מקלחת, לקחו לי את הבגדים ולא מצאתי את כל מי שהיה מסביבי. בכזה פחד חי ילד קטן. אז החזון איש אמר, אני מבטיח לך, אני ארחוץ לך, אתה תעשה כאן אמבטיה,
אני ארחוץ לך את הבגדים, ואני אחראי שאתה תקבל אותם בבוקר. וככה היה. עד הפרטים הקטנטנים האלו הוא הגיע. זה למעשה תמצית הסיפורים, אפשר להמשיך לספר על בני ברק עוד... יש שעות, יש מה הסיפורים? כן. יש לכם שאלות לשאול? יש משהו לשאול? אנחנו ממשיכים הלאה, יש לנו עוד הרבה משימות היום. אוקיי. תודה רבה לדבורה כהן. יש... יש כאן משהו לשתות על ה... יש עוד מים? תודה. תקלף אותי. כן, תגיד את המצבה. רגע. מי עוד צריך עזרה? כן, כן. טוב. אוקיי.